נולדנו באותו רגע, כאילו, הוא נולד ברבע ל-12, ב-20 לאוגוסט. נולדתי ב-21 לאוגוסט, ב-12 ורבע. יש לנו הרבה חוויות, מלא חוויות עשינו ביחד. זה לכל מקום אנחנו הולכים ביחד, לכל מקום אנחנו הולכים ביחד בעצם. מה התכונה שאפשר להגיד הכי מאפיינת אותו? הוא כל הזמן מחייך. אין, הוא הבן אדם הכי חכן שראיתי בחיים. חבר שלו מהיחידה התקשר אלינו, אמרנו להתקשר לאבא שלו, כאילו שהתקשר אליו, שישאל אם הוא בסדר וככה. ניסינו להתקשר, הוא לא ענה. לא הצלחנו כאילו לגעת אליו. ובסוף קיבלנו את האירוע שבחדרה, את הפיגוע שבחדרה, חשבנו, אמרו שוטרים, רצינו ללכת לחדרה, באמצע הדרך כאילו קיבלנו הודעה שיזה נפטר. אמר חזרנו, חזרנו להוריו. זה היה ממש קשה, אני לא יכול לדבר על זה. אתם בעצם הייתם שלושה שלא נפרדו. כן. אנחנו, איך שגדלנו, זוכרים את עצמנו מגיל אפס ביחד. אני יכול לספר ככה אולי על איזה זיכרון שמח שיש לך מבן דוד שלך? את האמת, כן. בטקס כומתה שלי, שהיה בכותל, בירושלים, הוא רצה מאוד לבוא לטקס ולא הסתדר, ובסוף יצא שההפעלה שלו הייתה בכותל. אז איך שהגעתי לכותל פגשתי אותו במקרה. זה כאילו, זה הדבר הכי מרגש שקרה בינינו. הגורל הפגיש ביניכם. כן. אמרו לי הרבה על החיוך שלו, אבל אולי אתה יכול לתאר איזה תכונת אופי שאתה תזכור ממנו הכי הרבה. הוא בן אדם מלא בכל טוב, מספיק כאילו, היית רק מסתכל עליו, היית מתפוצץ מצחוק, לא משנה מה, לא יודע איך לבני אדם יש לב כזה, באמת, חיות אדם, זה מה שיש להגיד. ישבנו אצלי בבית, אצל אמא שלי בבית בעצם, וקיבלנו את ההודעה המרה שהאחיין יזן נפטר, מאז חרב עולמנו, אנחנו במצב קשה מאוד, במיוחד אחותי. ילד מקסים, יזן, איבדנו פרח, חייכן, שקט, יש לו קול מאוד מאוד יפה, אדם שתמיד שר, כולם אהבו אותו במשפחה, כולם איזה. הקושי שלנו עכשיו זה הלאה, מה קורה אחרי השבוע הראשון, אחרי שכל אחד חוזר לשגרתו, לעבודתו, מה קורה עם אחותי. והקשה ביותר מבחינתנו שזה אנחנו, המפגש המשפחתי אצל אמא שלי בימי שישי, שכולם נמצאים, אחיינים, נכדים, והוא לא יהיה בינינו. לא קל לנו כמשפחה, אנחנו... לא קל בכלל. אחיין שבא אליי, בימי שישי, מפגשים, היה יושב עם הבן שלי, יושבים אצלי בבית, יושבים ביחד, זה לא קל לנו. אנחנו חרב עולמנו, אבל ברוך השם אנחנו מאמינים. נהיה חזקים. נעבור את התקופה הזו, אמרה, אנחנו מאמינים בשלום, אבל לצערי הרב קשה לנו עם זה גם, אנחנו יודעים, כי אני גם כאיש צבא, סגן אלוף במילואים, אנחנו יודעים שבן אדם שנמצא בחזית, בלחימה, הוא נמצא בחזית, אבל זה בן אדם שנמצא בחדרה, בלב מדינת ישראל, אוכל, פתאום מרצח, רוצח. מבצע את זממו ומבצע את הפיגוע הקשה המר הזה, זה לא אדם, זה קשה להגדיר אותו, לא קל לנו.